בשלב הראשון תעברו על התמונות בפוסט. לדוגמה, קוד הסנדל האדום G20M3, קוד הסנדל השחור G20M2, קוד הסנדל החום G20M1. לאחר שהחלטתם מה הדגם שתרצו עבורכם, זכרו את הקוד שלו. לבחירת המידה, העזרו בטבלת המידות בתמונה האחרונה בפוסט. כעת, לחצו על הקישור בפוסט. עכשיו תעברו לאתר אלי אקספרס. באלי אקספרס תפתח תמונה של מוצר שונה, אך אל תדאגו, הפריט שבחרתם לפי הקוד יגיע אליכם. לחצו כאן, בחרו את הקוד של הפריט שרציתם. למשל, אני בוחרת ב-G20M1, שזה הסנדל החום. אני בוחרת את המידה הרצויה, ולחצו על קנה עכשיו. זהו, הפריט הממותג יגיע אליכם. תתחדשו.